ערב טוב, אנחנו הולכים לעסוק היום בדיני הטמנה. לצערי הרב זה דינים שלא מגיעים אליהם. אנשים מכירים קצת הלכות בישול, זה כי ראשון, כי שני, שלישי, לך, יבש, מכירים קצת מושגים. יש הגסה בסוף דיני בישול, דיברנו בהגסה. בגדול, דיני הטמנה זה אסור לקחת חפץ ולעטוף אותו מכל הכיוונים, מכל הצדדים. זה נקרא דין הטמנה. למה אסור להטמין? אפשר להרחיב על הדבר הזה, אבל כיוון שאנחנו לא עוסקים עכשיו בעיון, אנחנו דיון קיוטי, אנחנו רוצים להסביר את המקורות בסייעתא דשמיא. לכן, מה שחשוב לדעת, בצורה פשוטה, הטמנה, חז"ל אסור שמא יבוא להטמין ברמז. הכוונה היא, אני בא, מסתכל בשבת, אני רואה שהגדרה שלי היא צוננת ככה, יחסית צוננת, אני אבוא להרתיח אותה. איך אני ארתיח אותה? אז פעם היה כל מיני גפת של זיתים וזה, כל בגחלים, מיני לא? דברים, גחלים, הדברים יש. אני לוקח, מה עושה? שם את הגדרה בפנים, עוטף אותה, מעלה השן כלשהו, מתחיל מה לעשות? בקיצור, שמא יבוא להרתיח בשבת, זוהי הסיבה שאסור להטמין. הטמנה בצורה פשוטה, אמרנו, לקחת אוכל, לעטוף אותו מכל הכיוונים. זה נקרא איסור הטמנה. עכשיו תשימו לב טוב, פה בניגוד לדיני בישול, זה לא מדובר על לח או יבש, זה גם יבש שיש פה איסור. זה לא מדובר פה כל צוקו או כל צוקו, גם בכל צוקו יש איסור. בסדר חבר'ה? גם יבש, גם כל צוקו, יש עדיין איסור. למה? הטמנה. למה? כי אמרנו, שמא יבוא להטמין ברמת, שמא בן אדם יהיה לו קדרה קצת צוננת, ומה הוא יעשה לקדרה הזאת? יבוא להרתיח אותה. זו סיבת האיסור. היום עדיין יש לך מכל מיני כיוונים, אנשים יבואו וירתיחו. אנחנו לא עושים מה שנקרא לא פלוג, אנחנו לא מחלקים בין מה שיש חשש, שאין חשש, מה שחז"ל נתנו לנו. אבל חז"ל, כי בחז"ל לא היה פעם את הפלטה וכל הדברים האלה. אבל הם נתנו לנו את הכללים, ועדיין הכללים הללו, ברגע שעם ישראל יפסיק לשמור, אז יש חשש שהם יבוא בן אדם בשבת קודש להרתיח את הגדרה. כמו אנחנו יודעים לגבי כלים. כן, אסור לסוג מה לעשות, לתופף וכו'. את השם יבוא לתקן כלי מיטל, לתקן כלי שיל. שיל למתת המפורסם את השם, אומרים, אני אבוא לעשות, חביבי, אתה יודע למה אתה לא בא? כי כולם יודעים שיש איסור. ברגע שנגיד שאין איסור, אנשים נכנסים לקצב, לא, לתקן, יבוא כל מיני כאלה דברים. אותו דבר פה, למה הבן אדם לא בא ומרתיח? כי יש לו איסור הטמנה, יש איזה משהו שמגן ומציל אותו. להיות שביום מן הימים יש שינויים, הכל יכול להיות. אבל המקובל הוא בכל מנהגי עם ישראל וכולם, כולם מסכימים שיש דיני הטמנה. רק לצערי הרב, רובם לא יודעים את דיני הטמנה. אז בואו נלמד אותם בעזרת השם. ראשית נפתח באמירה מאוד חשובה, צריך לציין שמכסה של סיר, לכאורה היה אסור לתת אותו. יש לי פה אוכל, יש לי פה סיר, אני לוקח את הסיר ומה עושה? הופ! מכסה! לכאורה עשיתי פה איסור של הטמנה! הטמנתי את האוכל מכל הצדדים! למה הדבר הזה מותר? יפה מאוד, זה אומר לנו תואר נפלא, זו התשובה של החזון איש המפורסם בסימן למ"ז. אגב, כל סימן למ"ז בחזון איש עוסק בדיני הטמנה, לא הבאתי לכם את זה, לא רציתי להעמיס על הדף, אבל זה אמירה מאוד מאוד חשובה. תזכרו את הכלל הזה. כיסוי של סיר זה לא הטמנה, מדוע? הרי אני עוטף את הסיר מכל הכיוונים, כי זה צורת ההשתמשות. כן, אפשר לחבוד שם. כי זה צורת ההשתמשות, ולכן לא גזרו חז"ל גם בשבת שאני אבוא לכסות עם סיר. אז חבר'ה, כשאתם רואים את אימא בשבת הקרובה, כמובן אחרי שבת חופשית, כן? שהיא באה ומכסה את הסיר, תגידו לאימא, אמא, הטמנה מכל הצדדים, לא, היא תגיד לכם זה צורת השתמשות. חביבי, ככה אנחנו עושים. כמו שתבוא ותגיד שיש אסור לפתוח את השולחן. למה אסור לפתוח שולחן של כתר? למה? או מצד אוהל, או מצד דיני תוקע, וזה, איך זה מותר? זה הצורת התלהבות. פלטות שאתה שם קרטק. כן, אתה מרים אותה והיא נפתחת. למה זה מותר?
מיטה, מותר לפתוח בשבת? למה זה מותר? חבר'ה, כל הדברים הללו זה אותו תירוץ. מה התירוץ? כל דבר שזה צורת ההשתמשות שלו, אין איסור לעשות אותו בשבת קודש. כלל בכל הלכות, שבת. אחרי שהבנו את הכלל הזה... אז גם תנור, הרב. מה זה? נגיד, יש תנור שאתה כאילו משאיר אותו פתוח כל השבת. כן, שם יכול להיות כל מיני דיונים אחרים. מצד מחזיקים רשל, מצד זה, יש כל מיני גזרות שחזל עושים. מבחינת נגיד תומן, אין בעיה. כן, מבחינת תומן, לכאורה אם זה... כן, לכאורה אין לנו בעיה של התמנה, יש לנו בעיות אחרות. יפה. אז בואו ניתן את הכלל. חבר'ה, מה הכלל בדיני התמנה? אז תזכרו את זה טוב. התמנה בדבר... אני ארשום את זה על הלוח, זה כלל שהוא חוזר. תודה רבה. התמנה. בדבר המוסיף הבל, זה אסור אפילו ב... אסור אפילו בערב שבת. זה מוסיף הבל. טוב, עוד שנייה נסביר. מוסיף הבל, מוסיף לו, עוד שנייה נסביר את זה. התמנה בדבר שמה? שאינו מוסיף הבל. שלא מוסיף הבל. מותר רק לפני שאתה בערב שבת. פעם מאוד. שלא מוסיף הבל, מותר רק... בערב, לפני שבת. בסדר? שלא יהיה בלבול. מותר רק לפני שבת. זה כללים בסיסיים. הכללים עליהם כתובים מפורש בשולחן ערוך, גם במקור אחד, גם במקור שתיים. בואו תראו איתי במקור מספר אחד. אומר השולחן ערוך, מותר לתת על פי קצירת חמין בשבת תפשית שנתבשל בערב שבת כל צורכו, כולל פניש וכו'. אבל זה מה שחשוב לענייננו, סוף מקור אחד. אבל להתמין תחת הבגדים הנתונים על גבי מחם, אנחנו מדברים על גדרת חמין בשבת, אומר לנו שולחן ערוך ודאי אסור. ובמקום מספר 2 אומר לנו את זה בצורה יותר מפורשת, ברש נון זית. אין תומנים בשבת אפילו בדבר שאינו מוסיף הבל. אבל מה אומר לנו השולחן ערוך? בספק חשכה תומנים. ואין תומנים בדבר המוסיף הבל אפילו מבעוד יום. אבל אם התמין... בדבר המוסיף הבל, התבשיל אסור אפילו בדיעבד. מה יוצא מפה רבותיי? זה אתם צריכים לזכור. כדי להתיר להתמין, אנחנו צריכים שמה יהיה תרתי לטיבותא. גם ערב שבת. וגם לא מוסיף. וגם לא מוסיף הבל. אם באחד משני הדברים האלה אנחנו נתקלים, אם אני רוצה להתמין, עוד שנייה אנחנו נראה מה נסביר, מה זה מוסיף הבל. בשבת אני רוצה להתמין, מותר לי? לא, גם לא מוסיף הבל? בהלכה הראשונה מה שכן מותר. מותר לתת על פי גדרת חמין בשבת תבשיל שנתבשל מערב שבת. לא, אני סתם נותן את הגדרה, לא התמנתי. נותן את הגדרה, אבל להתמין, סוף מקור אחד, מה אומר? להתמין תחת הבגדים, להתמין, לחסות תחת הבגדים זה אסור. אנחנו מדברים פה על שבת קודש, לא על ערב שבת. אם אני שם את ערב שבת על אין בראש שלא מוסיף הבל, אבל בשבת על השרון שבת ידלק וזה יתחמם. או, שנייה, הנה אני נוגע, אני רק רוצה שכולנו נהיה מפוקסים. מפוקסים. יצא מסור. מפוקסים על המושג. מה זה מוסיף הבל? מוסיף הבל בצורה פשוטה, אנחנו מדברים פה על פלטה נגיד. אם יש לי פלטה שהיא גם מחממת מלמעלה. אני לוקח בגדים שהם חמים, רותחים ככה זה, יש כאלה שיש להם כאלה מיוחדים, כן? סמיכות מיוחדות חמות כאלה, אני שם מלמעלה. זה ודאי דבר המוסיף, אבל כי הוא לא רק שומר את החום לעצמו, הוא גם מעביר את זה הלאה לכל מי שהוא ייגע. השאלה הגדולה, מה קורה עם רוב בתי ישראל ששמים את ה... סמיכות, כיסויים. חבר'ה, יש פה מישהו שלא שמים אצלו כיסויים וסמיכות? לא שמים כיסוי טוב, אז מה אתם שמים משתבק? אה, יש לכם את כל הקבוצה, טוב, זה עוד דיון, באמת, הקבוצה הזאת? כן, אבל בדרך כלל באותי ישראל מה עושים? לוקחים סמיכה, לוקחים מגבת, לוקחים זה נכון? מכסים? נכון, אתם מכסים? בערב שבת או בשבת? יש ערב שבת, עצמה עשו לעשות. אה, אתם עושים אצלכם רק בערב שבת? רבה, יש פה משהו לא להתבייש, יש פה משהו עושים את זה בשבת עצמה. לא יודע, מה שכן. שבת עצמה. רבה, אני אגלה לכם סוד, רוב הבתים עושים גם בשבת עצמה. רוב הבתים. מה זה לא חבוד, חבוד. רוב הבתים עושים גם בשבת עצמה. גם אומרים שזה דרך השימוש. מי? אין דבר חדש. בסדר? וכאן השאלה הגדולה, איך מותר לעשות כזה דבר? זה
זה שאלת המיליון דולר. הרי, ליאל, אתה מסכים איתי, מה זה מוסיף אבט? מוסיף אבט זה היה בעיקר בתקופת חז"ל, היה גפת של זיתים. אתם יודעים מה זה גפת של זיתים? כמו גחלים, אש כאלה, אתה היית שם את זה, סוגי צמר חמים שמחממים וכולי, היית שם? מצוין! היית יודע שזה מוסיף אבט. האם הסמיכות של היום, מה ששמים, סמיכות זה נקרא דבר מוסיף אבט? חבר, אם אנחנו נגיד שזה מוסיף אבט, בכל בתי ישראל עוברים על איסור. זה שומר על חום, זה לא מוסיף. אבט זה טעם, לא? לא, לא, אבט זה חום, חום. חבר, מה אתם אומרים? מוסיף אבן או לא מוסיף אבן? מי גיון? זה לא מוסיף. מי רוצה להגיד לי למה זה כן מוסיף? למה להגיד שסמיכות מוסיף אבן? שומר על חום. אם אני אתה שם משהו קר, אז... שומר על חום, נכון? הוא מוסיף, לא שומר. שומר על החום, אבל שיש לך יותר חום להכיל את זה יותר... הוא רק שומר על החום? הוא לא מוסיף של החום. הוא מוסיף של חום, הוא שומר על החום. רבי, אני חושב שהוא לא רק שומר, הוא גם ממש... גם מוסיף. ממש מחמם, אם הסמיכה הופכת להיות חמה, בזכות מי הופכת להיות חמה? בזכות הפלטה. אצלנו אבל זה לא מגיע לפלטה. זה בדיוק כל הנקודה. הוא מקבל חום מאיפה? מפלטה. מפלטה, ממשהו אחר. האם דבר שמקבל חום ממשהו אחר נקרא מוסיף אבל או לא? זה כל הדיון. אם נגיד אינו מוסיף אבל, מותר לעשות את זה בערב שבת. אם נגיד מוסיף אבל, בערב שבת. אמרנו, צריך שתיים כדי להקל. אם זה לא מוסיף אבל, ולפני שבת כדי להקל. אז מי ששם את זה בתוך שבת זה אסור. לכאורה בתוך שבת אסור. לכולם, הרמות של הגן זה... מה זה לכולם? לפי שולחן ערוך. שולחן ערוך מספיק לנו. כן, לפי שולחן ערוך. רבע, עכשיו אני רוצה שתזדעזעו ביחד איתי. מה פוסק השולחן ערוך? תראו במקור שלוש. פוסק השולחן ערוך, ותיזהר, אתה יכול לקרוא שם, מה כיסא, מה השולחן ערוך שהולך לקרוא עכשיו, תסתכל טוב, אף על פי שמותר לעשות קדרה על גבי קירה שיש בה גחלים, וכו', אם הוא מכוסה בבגדים, אף על פי שהבגדים אינם מוסיפים אבל מחמת עצמן, אלא ממי מוסיפים אבל? מחמת מי? גחלים. מחמת הגחלים? בימינו, מחמת הפלטה, מצוין. מכל מקום, מחמת שתחתיהם מוסיף אבל, ואסור. גבל. כל בתי ישראל עוברים על איסור לפי שולחן ערוך. לא, לא, אבל... גם יש לך שולחן של עבור העומר. אני רוצה. חבר'ה, לפי... אני רוצה שתזדעז... אתם מזדעזעים. אם הייתם מזדעזעים כמוני, הייתם צריכים להחביר, להסמיק, לא יודע מה. רבותיי, סמיכות שמניחים על צירים או על חלה, לפי פסק שולחן ערוך ברש נון זית, ואין לי סעיף אחר בשולחן ערוך, שלא תחשבו. ברש נון זית, סעיף ח', אומר לנו השולחן ערוך זה נחשב מוסיף אבל, למרות שהוא מקבל חום מחמת הפלטה. אבל... מחמת הפלטה? למה פה יש לי שמור עליך בישראל היום מוסיף, גם בערב שבת לפי שולחן ערוך? אסור! לא תמיד את זה אבל לגמרי, יש חלק שזה לא נוגע. אתה מתחיל לדבר, אתה מתחיל לדבר, רגע, אני בכוונה מפסיק אותך. חבר'ה, יש פה בתים שעוטפים את זה לגמרי? זה אף אחד לא... אל תתביישו, אל תתביישו, אתם יכולים לדבר חופשי. אני בטוח שכן. בסדר? אני בטוח. אני ראיתי את זה בהרבה בתים. מה, לא מוסיפים, לא עוטפים את זה לגמרי? אני רוצה לראות שאם אתה עבור על יד הפלטה... אה, שאם אתה עבור על יד הפלטה, והיא תראה ככה את הזה לא מכוסה, מה היא תעשה? טאק! כן, גם תחסה את ה... גם את הצד, כן? נגיד, זה הסיר שלי? אלא אם כן היא צדיקה עליו. בסדר, אמא תמיד צדיקה. אבל אני אומר, בצורה פשוטה היא תחסה. מה לעשות? עושים, מכסים. נכון? אנשים מכסים. אלא אם כן יודעים. יודעים מה? אני זורם עם הפתרון של תואר. מה תואר אומר? לחסות רק מלמעלה. גם זה לפי שולחן ערוך. זה נקרא התמנה במקצת. לפי שולחן ערוך, התמנה במקצת, שמי התמנה. הרי מה חולק? מה הוא אומר? אשכנזים חולקים. אבל התמנה במצחק, במקצת, שמי התמנה. זה נחשב התמנה לפי שולחן ערוך. אבל לא מבין את האוכל עצמו. אתה יודע? שאם הם מגולה למעלה, לא מגיע התמנה. לא, לא אמרתי מגולה למעלה. מכוסה מלמעלה. אבל מהצדדים מה? מהצדדים מה? פתוח. מה הדין לפי שולחן ערוך? אה? עכשיו מה? תמנה, חוץ מזה, זה הרי מה אתה קורא את זה? בסדר, אז מה אנחנו אומרים, רבותיי? הבנתם, הבנתם את השאלה? ליאל, הזדעזעת? בסדר? מה המצב?
בסדר? נכון. אתם במצב מזועזע, אפשר להמשיך? מצב בקנטי. כל העם ישראל עושה נגד מה שפסק שולחן ערוך במפורש. סבבה? איך זה יכול להיות? שתי טעמים בדבר. אני עשיתי מסע חיפוש על הדבר הזה, באמת, אני לא צוחק איתכם. כדי לנסות למצוא סנגוריה, לעם ישראל, זה נגד שולחן ערוך. והצלחתי למצוא, ברוך השם, שתי טעמים. שתי טעמים להקל על עם ישראל. טעם ראשון, זה נקרא טעם של ספק ספקה. מה זה אומר ספק ספקה? אתם אוהבים את הקטע הזה של ספק ספקה, נכון? כן, הרב עובדיה. כן? ספק ספקה. מה הקטע של ספק ספקה? אם אני, כמו שאמרת, תואר יפה, אם אני לא מכסה את הסיר לגמרי, מכסה קצת, אז יש לי דין של התמנה במקצת, זה כבר נתון במחלוקת, לא ברור מה הלכה במקרה כזה. פלוס ספק נוסף שמביא אותו הבית יוסף, שיש דברים שאם הם לא מוסיף אבל מחמת עצמם, אלא מוסיף אבל מחמת מי? פלטה. מחמת הפלטה. ספק, ספקה בשתי המקרים האלה, על זה עם ישראל מקל. שמעתם? עוד פעם אני ארשום את זה? אני ארשום את זה? תירוץ אחד, איך עם ישראל נוגע נגד שולחן ערוך? ספק ספקה. מה ספק ספקה של עם ישראל? חג ספק. תראו איזה צדיקים, ספק ספקה נגד מרן עושים לנו, תראו מה זה. מה הספק ספקה? מה הספק הראשון אמרנו? ספק שמה התמנה במקצת, שמה התמנה. יפה, לא שמה התמנה, יפה. התמנה במקצת, מה זה אומר התמנה במקצת? חי, אתה יודע מה זה התמנה במקצת? שאני לא מכסה לגמרי, רק נגיד למעלה או מהצדדים. כתוב בלשון של האחרונים, ראיתי מעט ניכר, ככה הלשון שלהם. אם זה מעט ניכר, זה כבר התמנה במקצת, כי אתה לא מכסה אותו מכל הצדדים. אחד, התמנה במקצת, אולי לא שמי התמנה. אגב, אני מהר בערת סוגן, ככה פוסקים האשכנזים, הרי מה פוסק את זה מפורש בשתי מקומות. מה, אנחנו פוסקים כמו אשכנזים, אנחנו? הוא ספק סג. חייבים, זה רק בגדר ספק. בקיצור, התמנה במקצת, אולי לא שווה התמנה, לאשכנזים, לרימה, אין בעיה בכלל, נכון? זה ודאי לא, ודאי לא התמנה. מה הספק השני אמרנו? מה מדובר פה? זה הבית יוסף. הבית יוסף מביא מחלוקת ראשונים. האם באמת, אם אנחנו מחממים על ידי מה? משהו אחר. מחממים על ידי, כן, מוסיף הבל, לא על ידי מה. הדבר עצמו שולחן, כמו גפת של זיתים, אלא מה? מחמים על ידי דבר אחר, אולי זה נקרא מה? ספק. אולי זה נקרא, אינו מוסיף, אבל, ספק, ספקה, ועל זה העולם מה עושה? מסתמך להקל. אבל עם ישראל. יפה מאוד. גם אז אנחנו עושים את זה בשבת עצמה. אופה, הנה הוא מתחיל. יפה, חיכיתי לזה. קודם כל אומר לנו, יש קצר בספק ספק הזה. למה התואר אומר לנו? א', לפי זה לא פתרנו שבת עצמה. ב', לפי זה לא פתרנו בבתים שמכסים. לגמרי. לא פתרנו בבתים שאין לנו את הספק. אחרי, בשביל זה יש לנו את הרב עובדיה. תראו את הרב עובדיה במקור 5. רק הרב עובדיה, יפה מאוד. מקור 5, מה אומר? אף שמרן לא פסק כן. מה זה לא פסק כן? הוא תסבירו לי אתם. מה זה לא פסק? מה הוא לא פסק? מה הוא פסק? מנה במקצת שמי התמנה. ומה עוד הוא פסק? שבדבר אחר מוסיף. בקיצור, אסור להתמין. אף שהוא פסק כן. וענן בדינן בכל הימי, אז הנה, בתר מרן ככל הורתם ומשפטם. מרן, ראשי תיבות, 200 רבנים, נשמח. אנחנו תמיד פוסקים כמו השולחן ערוך. אפשר שכך היה מנהגם ממי קדם קודם שנתפשטו הוראות מרן זה. למה? משום כבוד ועונג שבת. שמעתם מה אומר לנו הרב עובדיה? אפשרות, אין לי, לא עשיתי תחקיר לפני 600 שנה, כי זה לפני ימיו של בית יוסף, אבל הוא אומר אפשרות פשוט מנהג שהתפשט. והבית יוסף בעצמו כותב, בהקדמה שלו לטור, מה הוא כותב? שאם היה מנהג שהתפשט איפה? לפני שאני הבאתי את הפסקים שלי, אז הולכים לפי המנהג. ורבותיי, המשכנו לחפש, והמערם בן חביב מביא את המנהג הזה. כן, גם הרב עובדיה מזכיר אותו, שמה הוא הביא רק צירוף של המערם בן חביב, אבל אני הסתכלתי, מצאתי בספר ארץ חיים, הוא כותב מפורש,
שמנהג עם ישראל מדורי דורות, להקל, להתמין, לא כתב נגד שולחן ערוך, כי הוא היה לפניו, להקל, להתמין וכו' וכו'. גם ממש נגד, נגד מה שאנחנו נוהגים עצמו. זאת אומרת, יש לנו פה מסלול עוקף מרן. היום פתחו את הכביש לאדם, עשו שם עוקף הגשר שם, אותו דבר, אנחנו עושים פה מסלול עוקף מרן, אנחנו נוהגים כמהר"ן חביב. שמה אמר לנו מרן חביב? להקל במקום שההטמנה היא בדבר ש... אינו מוסיף אבל, אלא הוא מוסיף אבל רק מאיפה? אחרים. רק ממקור אחר. ולפי המהר"ן חביב הזה, רבותיי, אין בעיה. זה פותר לנו הכל. זה פותר לנו את הכל, כן. רגע, אבל לא לסמוך עד כדי כך. כי גם הרב עובדיה בעצמו כותב, תראו בשורה שלישית, כותב הרב עובדיה, ומכל מקום ירא שמיים יחוש למה שמה סיים, המהר"ן בן חביב, לתת כלי רחב וכו' וכו', ואז הוא כותב כמו מה שכתב מרן לשולחן ערוך. זאת אומרת, מי שנוהג כשולחן ערוך, יחולו ברכות על ראשו. ככה אומר לנו הרב עובדיה. זאת אומרת, עדיף לי לא כשולחן ערוך, אבל אם אתה רואה את אמא, מה בשבת קודש ומה עושה? מכסה. תגיד לה, אמא, מהר"ן חביב. את בסדר, את בסדר, למה? כי כנראה המנהג שלה היה לפי מה? לפי המהר"ן, שאם זה דבר שאינו מוסיף אבל, מותר לכסות לגמרי. אם אתה עושה הטמנה במקצת, אתה... לא, זה ראיתי בכף החיים, כף החיים מביא את הספק ספק הזה. אם אתה פוסק, אם אתה עושה הטמנה במקצת, אתה מרוויח פה גם את הספק ספק. זאת אומרת, יש לנו שלוש דרגות. יש את הדרגה של האשכנזים, יעשו התמנה במקצת, שלום על ישראל, מסודרים לכל השבת כולה. כי להם אין התמנה במקצת. כי להם אין התמנה. יש לנו את הדרגה השנייה, ספק ספקה, שתעשה התמנה במקצת, פלוס אין דבר אחר. ויש את הדרגה השלישית, מסלול עוקף. מרן, יפה מאוד, שזה המהר"ן חביב. מה נותן לנו המהר"ן חביב? אומר לנו חביבי, ברגע שאתה בא, הדבר עצמו הוא לא אש, הוא לא בוער, הוא רק מקבל את החום מחמת דבר אחר, אין לך בעיה, תמיד זה נקרא דבר שאינו מוסיף אבל, וכמו שראינו פה, הביאו את זה גם היביע עומר, גם כף החיים וכו', למרות שגם לשיטה הזאת ראוי מה לעשות, לפחות להשאיר מעט מגולה, כי אז אנחנו חוזרים לאן? ספק ספקה, מצוין. אז אנחנו חוזרים. אז לפי המערב זה לא שונה מספק ספקה, כי הוא גם כן מעדיף שחסר לגמרי. כן, אבל המערב אומר לך, חביבי, ברגע שאתה עושה עם דבר כזה, דבר שאינו מוסיף אבל, תעשה מה שאתה רוצה. אבל הרב, אבל אמרנו שזה לא... זה לא נקרא התמנה לדעתו. הרב, אמרנו שזה לא מוסיף. מה ההבדל, אז מה ההבדל בין ספק ספקה לבין המערב? ספק ספקה, אני מרוויח, לפי המערב, גם אם כיסית לגמרי זה מותר. לפי המערב. אוקיי. ולפי הספק ספקה, אתה חייב מה לעשות? שיהיה קצת. תמיד במקצת. לפי הספק ספקה אין בעיה לעשות לפני שבת? לפי הספק ספקה אין בעיה לעשות לפני שבת? התמנה במקצת. לא לעטוף לגמרי. זאת אומרת, מי שעוטף לגמרי, מסתמך על המערכה. אבל אם בן אדם עושה... גם בערב שבת. אם בן אדם עושה במקצת, אבל... בתוך שבת, זה ספק ספקה? בתוך שבת? עושה במקצת. זה ספק ספקה? כן. אם הוא עושה, אבל הוא חייב לעשות התמנה במקצת. אמרנו שגם זה שלא, אבל זה דבר שלא מוסיף אבל. מה זה? אמרנו שגם לא, בשבת אסור. שבת עושה ספק ספקה, כי אתה אומר שזה לא מוסיף אבל, לא מוסיף אבל, מותר רק מערב שבת. זה גם פה, לפי מערב בן חביב, אותו סיפור. הוא צודק שלא יעזור לנו הספק ספקה בשבת עצמה, אלא אם כן אנחנו נקבל את... עוד פעם, אנחנו חוזרים למערב חביב, שהוא בא ואומר לך שבכל מקרה, ברגע שאתה מתמין בדבר שהוא לא מקבל חום מחמת עצמו, זה לא נקרא התמנה. זה כן נקרא התמנה, אבל אמרנו שאתה יכול להתמין גם אם זה, לא משנה אם זה מוסיף אבל או לא מוסיף אבל. ולפי המערב חביב, לפי המערב חביב, נכון, זה לא מוסיף אבל. אז זה לא מוסיף. הוא מתיר לך אפילו את זה, גם אם עושים בשבת, יש על מי לספוק. הוא לא מסביר על מה, הוא רק אומר שזה המנהג, זה המנהג מימי קדם, ככה מסביר הרב עובדיה. זה המנהג מימי קדם. עד כאן, שאלות על המהלך הזה? כן, הרב. כן. אני חושב קצת על הרב עובדיה מעצמו. למה? הוא כל הזמן סותר את מנהגי המרוקאים. מה קשור? למרות שיש להם מנהגים שהם יותר קדומים לטענתם. ממרן הבית יוסף. הרב, קודם כל, הבית יוסף בעצמו כתב מנהגים שקדמו אליי, תנהגו כמנהגים, לא כמו שאני כותב הבית יוסף. הנה, זה דוגמה
קלאסית, זה דוגמה חיה. יש את הדוגמה שראש הישיבה בזמנו הביא על ברכת הלבנה עם הרב ג'נטילה, כן, ג'קטיליה, ג'קטיליה, יוסף ג'קטיליה, של המנהג אחרי שבעה ימים, למרות ששולחן ערוך אומר בפשט שלו כבר שלושה ימים וכולי, וזה המנהג של כל הספרדים, וזה שבעה ימים מהמולד. איפה? חכם ג'קטיליה בא לשערי אורה. נו, זה מנהג שקדם למרן. לא יעזור, מנהגים שקדמו למרן, מרן לא רצה שיבוא וישנו. מרן נכנס לנישה של מקומות שאין מנהגים. עכשיו אתה מכניס פה דיון שלישי, מה קורה אם המרוקאים מגיעים וכולי למקום מסוים, ומביאים את המנהגים שלהם, אפשר, אי אפשר וכולי, תלוי איזה רב אתה שואל, יש פה מחלוקות מאוד גדולות. לפי הרב עובדיה אתה צריך מה לעשות? לפי מנהג המקום, אתה מתבטל בכל מצב, זו התפיסה של הרב עובדיה. לכן לפי הרב עובדיה גם תימנים צריכים לנהוג כמו שולחן ערוך, כי הם כולם בטלים למר הדעת על ארץ ישראל. זו הפסיקה של הרב עובדיה, בשלוש מקומות הוא כותב את זה. בסדר? והוא טוען את זה משהו דווקת רוחה. ראש הישיבה לא מסכים לזה, הרב בוצקו וזה, והרבה אחרונים לא מסכים לזה, בוודאי שהרבנים המרוקאים לא מסכימים לזה, כן, השמש הוא מגן ועוד, הם לא מסכימים לזה, אומרים, אנחנו באים עם המנהגים שלנו, אנחנו צריכים לשמור על המנהגים שלנו. גם הרב עובדיה כותב שהמרן בן חביב סיים ואמר בסוף שנתת כלי רחב על הקטירה באופן שלא יהיו הבגדים מגיעים בסדה הקטירה ואגב לא מקרה התמונה. זאת אומרת שלא, מה לא נקרא התמונה? ברגע שלא נוגע בצדדים, שזה נקרא באמת התמונה במקצת. נכון. הוא לא אומר שזה גם אתה מחסה לגמרי. אתה שואל, הוא שואל טוב, אני אסביר את השאלה של תואר. אתה שואל טוב, האם לפי המרן בן חביב יהיה מותר גם כשמחסה לגמרי? אז אני היה, אז נכון, לכאורה מה לשם שלו, אבל אם תסתכל טוב, לא הבאתי לכם את זה, אבל בכף החיים אתה רוצה להביא לך את זה, ממנו משמע שהמרן בן חביב מתיר לגמרי. אתה צודק שלפי יביע אומר, לא משמע, אבל לפי המרן בן חביב יביע אומר, כי אני אגיד לך למה, במציאות, ודאי שאם אישה תשאל אותי, אז אני אגיד לה, אתה עשית, תחזרי לשולחן ערוך, אבל אישה אומרת, תשמע, זה המנהג שלי, אמא שלי, סבתא שלי, הן תמיד באו בשבת עצמה, בשבת עצמה מכיסו עם סמיכות. המנהג, אתה תגיד את זה לאימא שעכשיו היא דואגת על האוכל לשבת, תתלוש לו את האוזניים, כן? זה בלתי אפשרי, כאילו... אז לכן אנחנו מחפשים פה סנגוריה. אתה שואל אותי, אני מסיים ממה שהרב עובדיה אומר, מי שנוהג כשולחן ערוך, הנוחו ברכות על ראשו. כן, ככה לשון... זה כולם מסכימים לזה, גם הרב עובדיה מסכים לזה. גם כפחיים מסכים לזה, כולם מסכים לזה. עכשיו הרב עובדיה מתיר את זה גם בשבת? לכאורה מהפשט לשון שלו אתה צודק, יש שם, זה תשובה ארוכה, הפשט לשון מה שציטטתי אתה צודק, לא בשבת עצמה, רק בערב שבת, שיהיה כמו התמנה במקצת, בסדר? הלאה, בואו נתקדם חבר'ה, יש לנו עוד כמה דברים קטנים. כן, לגבי הפלטה שיש לנו, שזה כאילו כמו קופסה כזאת, כן, זה שאתה פותח וסוגר אותנו. אני מבטיחה, טוב, אני אדבר איתך על זה בנפרד, יש את זה... הרב ניר אביב כתב על זה מאמר בדיוק על הדבר הזה, לא זוכר את זה נקרא, קרפון, משהו, לא זוכר את השם של זה. קיצור, זה לא זוכר את הדבר. הלאה, יכול, כן, יש על זה הרבה דיונים. חבר'ה, בואו נתקדם הלאה. יש לי מגש אלומיניום. איך סוגרים מגש אלומיניום? או נייר כסף, או קרטון. מכירים את הקרטון? מגש! בסדר? מותר או אסור? חמגשית כאילו, מה? חמגשית! עם הסדים האלה, לא? עם הקרטון, נייר אלומיניום, מותר או אסור? חבר'ה, פה אנשים מביאים את האוכל של אימא, איך מביאים את האוכל של אימא? זה סגור כבר. הוא בא פותח, סיים את הסלט, סיים את הזה, רוצה לשמור למחר, לוקח את החמגשית, שם, עוטף, מותר לעשות את זה בשבת או אסור? זה רק השתמשות, מה? איך השתמשות? לצערי או לשמחתי אני נוטה להסכים אליכם, אבל מה לעשות, האגרות משה לא הסכים לזה. שימו לב, האגרות משה במקום 6, האם מותר לקרוך בשבת דבר גוש מרושל צונן בנייר אלומיניום לחמומו בהפסק דרה? אומר האגרות משה, אני קורא את החלק המודגש, ולקרוכם בנייר אלומיניום נמי אבי התמנה. ככה הוא אומר. אבל זה לא דבר. רגע, ככה הוא אומר. זה לא אותו דבר אבל, זה לא קשור על ה... זה לא סיר ומכסה, זה פשוט אתה מכסה עם משהו אחר. אז אתה עושה חילוק בין אלומיניום לבין סיר ומכסה. כן, כי זה... אם זה חמגשית מותר, אלומיניום אסור. נכון? זה מה שאתה אומר. כן, זה המכסה שלו, כן. יפה, ככה אפשר לדייק באגרות משה, אבל רבותיי, כמעט כל האחרונים, בראשם החזון איש,
והגרשה זוירבך, והרב אלישי, וכמעט כולם יצאו חוסץ נגד האגרות משה, והם הבינו שלא כתברך, למרות שאני גם הבנתי כשאני למדתי את הסוגיה כתברך, הם הבינו שהאגרות משה לא מחלך. הוא אומר שרק סיר מותר, כל שאר הדברים אסור. לכן הם אמרו לאגרות משה, בצורה פשוטה, עם כל הכבוד, מה זה? זה כמו כיסוי של יחסה, כמו כיסוי של סיר. זה צורת ההשתמשות. לכן הלכה למעשה ודאי שאפשר להקל בדבר הזה. תראו את זה, הבאתי לכם את המיכל שלמה, אכלתי להביא לכם הרבה, תראו במקור 7, ונחשב נייר אלומיניום ככיסוי גדרה ואינו בכלל התמנה. אני חושב שזה סברה פשוטה. אם אנחנו אומרים שסיר זה לא נחשב התמנה, אז גם נייר אלומיניום, אז בדברים האלה אפשר, כמו שאמרנו, להקל. וכאן נשאלת השאלה הגדולה. חבר'ה, יצא לכם לקחת חלה, לעטוף אותה, לקחת שניצל, לעטוף אותו, עושים את זה בישיבה, לוקחים שניצל, עוטפים אותו, בנייר אלומיניום, כזה, לפעמים. האם הדבר מותר או אסור? חבר'ה, זה שאלת המיליון דולר. לא, זה לא טוב. אה? לא, זה אסור. אתה אומר זה אסור. זה לא כלי, זה השימוש שלו, אבל לכאורה זה... לא, אפשר להגיד שזה כמו... אתה אומר מי שעושה את זה אומר על איסור דרבנן. לא, אפשר להגיד שלא גם. שימו לב, שימו לב, רבותיי. ממש יפה. זה מאוד תלוי למה עושים את זה. שימו לב, מה יש לנו? יש לנו פה עטיפת מה? שניצל. שניצל. גוש. סלש, חלה, ובשביל מה? בנייה. רבותיי. התשובה היא שזה תלוי למה אתה עושה את זה. זה השאלה הגדולה. אם אני עוטף את זה כדי לשמור על החום של המאכל, כמו שאמרתם, זה נקרא בעברית מה? התמנה. התמנה, וזה אסור לכולם. אני כדי לחמם. רבותיי, אם אני עוטף כדי מה? כדי מה לעשות? לחמם. לחמם, לשמור על החום וכו', מה הדין? אסור לכולם. חיפשתי קצת פוסקים, מישהו שמקל בדבר הזה, כלום, גם הרב עובדיה, גם זה. כולם אומרים לקחת שניצל, לקחת חלה, לעטוף אותה בנייר אלומיניום. הדבר הוא אסור. רגע, מה קורה אם זה לא מוטמן כולו? מי רוצה להמשיך? תחת אותו חצי קלאץ'. אם לא מוטמן כולו... כמו העטיפה ש... יפה, אם זה לא מוטמן כולו, לאן אנחנו חוזרים? לספק ספקה. איך זה נקרא? חזרנו לדין של התמנה בין מקצת, ואז זה תלוי אם אתה בוסקילה או בוסקילוביץ', תלוי אם אתה אשכנזי או ספרדי. לפי אשכנזי מה אמרנו, מה הדין? מותר. אז לאשכנזי יהיה מותר מה לעשות? לקחת את השניצל, לעטוף אותו חצי, אין בעיה. ולשולחן ערוך מותר או אסור? אסור לשולחן ערוך. רגע, ואם אני הגעתי, הייתי בשולחן שבת, ופתאום אני רואה את אמא מוציאה לי את השניצל, או את הדג, או אוהבים לעטוף את הדג וכו'. אמרה. אתה אומר במצב כזה להשתמש במערה. שאלה יפה, זה כיוון יפה. עכשיו, לכאורה, בפשטות עכשיו, אם אני כרגע שם את המערה בצד, אוכל חם. אני ספרדי, אני מקבל עכשיו שניצל עטוף, מותר לי לאכול או אני צריך לקרות שיהיה קרה? בדיעבד אפילו אסור. מותר לו. מותר או אסור? לא, אני לא אומר למה זה בדיעבד. לא, אמרנו גם בדיעבד אסור, הוא אומר לך. אסור טעות. הדבר מוסיף לב. לספק, לא מניעה טעות כדי רבנן, זה... תשמע לא טוב. בסדר, אבל... לא, זה טעות. אבל אתה צודק. הוא לא עשה את זה בכוונה, זה שוגג. אתה צודק, ככה כותב המשנה ברורה. כמו שאתה אומר, תראה במקור 8, עכשיו תבין למה אתה צודק. מה קורה? זה לא כי זה טעות בדרבנן, כי זה טעות בדבר שהוא נתון במחלוקת הפוסקים. הרי לאשכנזים זה... מותר. מותר. ספרדים זה... אסור. רק שנייה, רגע, אני חוזר עוד שנייה למשל שולחן ערוך. זה, לכן אני לא יכול... עוד שנייה אני חוזר למשל שולחן ערוך. וכל שיש ספק פלוגתא, רבותיי, כלל במשנה ברורה, יש לכולם מקור 8, זה כלל מאוד איכותי. כל שיש ספק פלוטה, יהיה ובכלל בישול עולב, או בשאר מלאכות כהגבנה, אין לאסור בדיעבד. כי כל האיסור הזה הוא רק מדרבנן. שקצור רבנן, בספקא דרבנן לכולה. כל דבר שהוא נתון במחלוקת הפוסקים, בדיעבד מותר, תזכרו את זה. כלל בכל הלכות שבת, כל דבר שהוא נתון במחלוקת הפוסקים, במקרה הזה, מחלוקת אשכנזים, ספרדים, אם התמנתי במקצת, אתה יכול לאכול ישר, אתה לא צריך להתקרב. זה רק למשנה ברורה או לכולם? לכולם. כל דבר שיש בו מחלוקת בהלכות שבת. כל דבר שיש בו, כן, בהלכות שבת, במחלוקת הפוסקים, יהיה, אם יש לי אשכנזי שמתים, או ספרדי שמתים, בדיעבד זה מותר.
מאיר תואר נכון, אני אחדד את דבריך, אבל אם התמנתי את החלה מקוץ דדיה, מה פוסק שולחן ערוך? תראו במקור 2, בסוף מקור 2, מה הוא כותב? אבל אם התמין בדבר המוסיף אבד, התפשיל אסור אפילו בדיעבד. זאת אומרת, מה אנחנו מפה? אם הותמן כולו, מה אנחנו אומרים? אסור. אסור אפילו בדיעבד. גם לאשכנזים זה אסור, אבל הרב להתמין את התחילה. אפילו בדיעבד. אבל אם הותמן מה? קצת. חצי קלאס. אם הותמן מה? חלקי, אז מה הדין? הדין העקרוני, בוסקי לאור, בוסקי. בסדר? אשכנזי, אור. בסדר, אשכנזי, מה הוא אומר? מותר, ספרדי, אסור, אבל כמו שאמרנו, מכיוון שזה מחלוקת הפוסקים, בדיעבד מה? מחלוקת הפוסקים, בדיעבד, מותר לאכול. בסדר, אז לכן אם בדיעבד עטפו לכם, הגעתם לאירוח או משהו כזה, עטפו לכם, אתם אומרים, בוא נע, אנחנו שולחן ערוך, התמנה במקצת, שם ההתמנה, אנחנו מקפידים וזה, רביבי, עשו לך את זה, תאכל. אל תעשה פה עכשיו פלברות וכו' וזה. אם עטפו לך לגמרי, זה באמת קשה לצאת כנגד שולחן ערוך שאומר בפורש שאסור אפילו בדיעבד. לכן צריך להיזהר מהדבר הזה, לקחת אוכל ולא לטוף אותו. למשל, אני ראיתי פעם אחת בשבת שלקחו תפוח אדמה. משום איזה, כמו שעושים על האש, כמו שעושים על האש, לוקחים בטטות, עוטפים אותם וזה וכו'. זה דבר שהוא פרובלמטי לעשות את זה, אין לו שבת, שבת וכו', לפי מה שאמר. רגע, מה עם הצד שני? מה זה? יפה מאוד, מה הצד השני שיהיה מותר? כדי לשמור על האוכל שלא יתקלקל. לא, לחמם. יפה. לחמם לשמור. לא, לחמם אמרנו אסור. רבותיי, אם אני עוטף את זה, כדי שנגיד אני לא רוצה שהבורק עצמה יתלכלך. אפו זה כל מיני דברים על הפרק, משהו כזה. אני עוטף את זה כדי שהוא לא יתענף. אני לא עוטף את זה כי אני רוצה לשמור על חומו, אלא אני עוטף את זה כדי שזה מה? לא יתענף, אם כבר יתענף, יישמר. רבותיי, זה לא מתאים עצמו, אתה יודע. בדיוק. אם הסיבה היא כדי שלא יתענף, אז מה הדין? טוב. איפה אתם רואים את זה? בשולחן ערוך מפורש, במקור 9. יפה מאוד, שולחן ערוך במקור 9, יפה מאוד, תהפכו את הדף. מה אומר להם השולחן ערוך? אפילו תפשיל שמתפשט כל צורכו, אסור להטמין בשבת, כמו שהסברנו אפילו בדבר שאינו מוסיף אבד. בכל מקום, אסור כלים על תפשיל כדי לשומרו מן העכברים, או כדי שלא יתענף באפרוריות. כדי שהוא לא יתענף או משהו כזה. אני אגיד לכם למה זה כמעט לא פרקטי הדבר הזה. כי אם אני רוצה לשמור שלא יתענף, אז איך אני אעטוף אותו? אני אעטוף אותו רק איפה? רק בלמטה. בדרך כלל אם אני רוצה שהוא לא יתענף, אז מה אני אעשה? אני אעשה בזה משהו. אם אני אעשה משהו עכשיו בתוך סיר. רק למטה. אני אעשה משהו בתוך סיר. רגע, נגיע לזה משהו אחד. בעיקרון בתוך סיר, אין בעיה עם זה. בתוך אוכל, למשל, חבר'ה, לקחת ביצה של חמין, להפסים אותה בתוך החמין, מותר או אסור? אז הכלל אומר, אין דין הטמנה בתוך אוכל עצמו. לכן מותר לי לשים את הביצה בתוך הסיר של החמין. כי כל הדין הטמנה זה רק ב... מחוץ. מה זה? למה זה לא כמו הבגדים? מה זה למה? הבגדים, הבגדים מקבלים חום מהפלטה, אז גם האוכל מקבלים אוכל מהפלטה. לא משנה, אין דין הטמנה באוכלים, זה הכלל. אין הטמנה באוכלים. בכל מצב, יש הטמנה רק בכלים. אין הטמנה באוכל, זה לא, הבן אדם לא מטמין באוכל, הוא מטמין בגפת, בדברים חמים וכו', הוא לא מטמין בתוך אוכל. אין דרך הטמנה. אין דרך הטמנה, לכן הדבר הזה הוא מותר שאלה יפה. עכשיו אנחנו ממש חותרים כמה לקראת סיום, שתי נקודות אחרונות. האם יש אפשרות בכל זאת להטמין הטמנה מלאה בשבת? האם מה? האם יש אפשרות בכל זאת להטמין הטמנה מלאה בשבת? מה הפטנט? אני שואל, לכאורה, לפי מה שלמדנו עד עכשיו, אין שום אפשרות, אולי כף החיים במערם חביב, וגם זה, אמרנו מערב עובדיה בפשט, לא ברור, כמו שאתה אומר, מאיר נכון, שמערב עובדיה הוא לא יתיר בשבת עצמה, תעשה הטמנה, אני מדבר על הטמנה בלאה בשבת קודש. שלום שבת. האם יש אפשרות כזאתי? כן. באיזה מציאות? שלום שבת, לא? איך יכול להיות שיש כזה דבר? יש את זה בו. אה? שוקה. לא, יש את זה בו. שוקה, אבל עכשיו אני שומר על החום שלו, יש חשש שמה ירתיח.
אתה מניח לי לפני שבת. אני רוצה לחמם אותו עכשיו. אתה מניח לי לפני שבת. זה השאלה ברורה? שאלה ברורה? הרי בואו נעבור לפי מה שראינו. אם זה התמנה חלקית, מותר או אסור? מחלוקת. התמנה חלקית מותר למי? לבני אשכנז. אז איך אני רוצה להתמין, איך אני טוען שאפשר להתמין לגמרי בשבת עצמה? התשובה היא פשוטה. יש מקרה אחד ויחיד שיהיה מותר להתמין לגמרי. איך? שאם אני כבר היה שמתי בגד, סמיכה לפני שבת. ועכשיו מה אני עושה? אני מרים את הבגד, בשביל מה? לא עד הסוף, אבל כדי לבדוק. בדיוק, אני בא מרים את הבגד ככה לבדוק. הלך אני גם עם זה, שמת לבדוק. בסדר, הרמת את זה, אני בודק את התפשיל, או שאני מוציא איזה מאכל, ועכשיו מה אני צריך לעשות? לחזות. אז ההלכה היא שדרך אגב, מה אפשר לעשות? לדחוף משהו. אפשר לדחוף משהו. ולהטמין אותו אפילו לגמרי. למה זה לא אבל... עוד פעם אני חוזר על המקרה. נגיד, הרי למה אני טוען שאפשר להטמין את המאכל להביש תחת הסמיכות? כי אני עושה את זה בצורה אגבית. מה זה בצורה אגבית? דוגמה לצורה אגבית. זה לא שאני בא עכשיו מלכתחילה, עכשיו אני שם את הסיר, בא, לוקח את הסמיכה וזה. לא! אני מרים את הסמיכה, כדי מה? להסתכל, לראות מה המצב או משהו כזה. אני ככה, הוצאתי איזה סיר מהפלט או משהו כזה. מותר לי מה לעשות? לשים סיר חדש ומה לעשות? לחסות. מה זה מותר? או? למה אתה לא מתמין לך? לכאורה, הגיון אומר שאסור, אתם מדברים לעקרונו של החזון איש. אז חזון איש החמיר. הבאתי לכם את החזון איש במקור 11. חזון איש לא הסכים למשנה ברורה ולאלקוט יוסף ולכל שאר הפוסקים שקלו בדבר הזה. כי מה אמר החזון איש? במשנה ברורה כתב שמותר לחסות בשבת גם העליון, כיוון שעוסק לחסות התחתון שנתגלה, מחסה גם את מה? גם את העליון. זאת אומרת, באתי בו, יאללה דרך, אני מחסה גם את מה שלא היה מוטמן. יאללה, תרביץ. למה? כל זה תמוע מאוד. ואומר החזון איש, לא הייתה את השולחן ערור. ולא שייך כאן סברת אגב. אז הבאתי את הסברה של מי שמתיר. מה הסברה של מי שמתיר? הוא אומר פשוט מאוד. אני מתיר כי כיסוי דרך אגב, חזה לא אסור. אז אני מחסה גם את הכלי שאני רוצה עכשיו לשמור את חומו. אומר החזון איש, מה פתאום? לא בגלל תורח. שאין האיסור כאן משום תורח. היית אומר לי שמצאתיך? לא. זה לא מצד תורח, אלא מצד מה? גם החזוני שהיה מסכים. נכון. זה לא מצד שאני תורח עכשיו ומכסה עוד ציר. זה לא תרחה. אלא איסור בגדרה שמשמינה בשבת. אומר לך חזוני, שיגיון פשוט, אתה עובר ומתמין. ועובר ומתמין, לא מסתבר שמותר לעשות זאת דרך... אגב. המשנה ברורה, ילקוט יוסף מפרש... מתירים את הדבר. אז איך הם מתירים? מי שכמובן מסתמך עליהם, כי הם אומרים שאין איסור התמנה דרך אגב. זה הכלל. אין איסור התמנה דרך אגב, ככה משמע מהמשנה ברורה, הם מנסים להסתמך על לשון שולחן ערוך. כן, תראה את השולחן ערוך במקור 10. שולחן ערוך אומר, כלי שיש בו דבר חם שהיד צולדת בו, מותר להניחו בשבת על גבי קדרה התמונה כדי שישמור חומו ולא יצטנן. למה אני מתיר לך להניח כלי? הם אומרים, מותר, דרך אגב, יהיה מותר הדבר הזה. ככה, יש פה מחלוקת בהבנת שולחן ערוך, אבל אם אתם תראו מישהו שמתמין בשבת דרך אגב, הנה, יש לו מה? יש לו על מי לסמוך, יש לו מקור. ודאי, על מי לסמוך, זה משנה ברורה, זה אלקוט יוסף. כן, הם אומרים את הדבר הזה. מי שרוצה, זה משנה ברורה שם, על סקוו, מה שהבאתי לכם, שני י"ח סעיפיו, הוא מביא את הדין הזה. החזון איש חולק על הדין הזה. הוא חולק שם על המשנה ברורה, מביא את המשנה ברורה שהבאתי לכם, תראו את המשנה ברורה במקור 11, הבאנו אותו. מותר לחסות בשבת גם העליון, למה? כי במה אתה עוסק לחסות? אתה עוסק לחסות את מה שכבר מכוסה, אתה תחתום על הדרך, תרביץ גם את העליון. אומר חזון, מה זה משנה? אתה סוף כל סוף אתה מתמין. בסדר? אתה אומר בסברה נראה יותר כחזון איש. כן. אבל הפוסקים את זה, נכון, יש פה, יש פה צד. כן? טוב. כן, עוד שאלה, כן, לפני שאני אסיים בסיפור קצר שהיה לי על דיני התמונה, אני חושב שסיימנו. כן, שאלות. מה זה אלו? 12. רגע, נגיע לזה, נגיע לזה, כן? דין אחרון. מעשה שהיה כך היה, לפני 3 שנים, לערך 3-4 שנים, הייתי בשיעור דף יומי. הייתי אצל חמי,
יש באמת שיעור על דף יומי, אז אתם מכירים שיעורי דף יומי, מדברים שם דף יומי, האמת זה ממש שם משובח, זה היה בקריות, כי יש שם גם דף יומי בבלי וירושלמי. אנחנו עושים שראינו, זה משבע וחצי עד תשע וחצי בערב, ככה קשוח, ועכשיו ככה, ואנשים שם רבטים וזה והכל, מרביצים, בסוף הרב מביא את ההלכות. אז היה בדיוק דף יומי, מסכת שבת וזה שם וזה, נדמה לי זה היה מסכת שבת, לא זוכר כבר אפילו מה זה היה. ככה הוא בא ולימד שמה, בסוף הוא קורא, עובר את ההלכות, ויוצא לפי דברנו שאסור לשים מים בתרמוס, כי אתה מטמין את המים בתוך תרמוס בשבת עצמה. אני ככה שמעתי את זה, גם אני פספוס, כולם שם מבוגרים וזה, אני הייתי ככה הצעיר, כולם 70 ומעלה. בקיצור זה ככה, אז אני אומר את היד, מכילה הרב, אבל נדמה לי שהשמירת שבת לך אתה מקל ולשים תרמוס. אמר לי, מה? לא ידוע לי, תראה לי וכו' וזה. אחרי זה אני כבר לא הייתי, אבל חמי אמר שהוא באמת הסתכל והוא תיקן את עצמו. באמת הלכה למעשה, שמירת שבת כלחתה, מקל לשים מים בתוך תרמוס. למה? לכאורה אתה מטמין פה מכל הצדדים. אתה מטמין פה מכל הצדדים, רבותיי? התשובה היא לא כי זה דרך השימוש, התשובה היא כי זה כלי שני. כלי שני, אין דיני התמנה. דיני התמנה רק בכלי ראשון, בפורט בשולחן ערוך במקור 12, מותר ליתן קיטון של מים או שער משקים בכלי שני שיש בו מים חמים, אבל בכלי ראשון אסור. יש דיון שם, רש"י, רמב"ם, לא ניכנס עכשיו, האם זה דווקא קרים או גם מים חמים וכו', לא ניכנס, זה לא הנושא שלנו. שורה תחתונה רבותיי, אין בתרמוס דין התמנה, זה מותר לשים מים בתוך תרמוס, גם לספרדים. אם אני לוקח, גם לספרדים, גם לאשכנזים, כי זה פשט שולחן ערוך, כי אין דיני, תראו, זה כולה מאוד מאוד חשובה, אין דיני התמנה בכלי שני. זאת אומרת, אתה חושב להטמין איזה משהו, מה אתה חושב, אתה חושב שמשהו כזה, אם אתה יכול להסתפק בכלי שני, כלי שני לא מבשל. אמרנו כל החשש מה זה התמנה, שמה יבוא להרתיח, אבל אם בכלי שני, הוא לא מבשל. מה זה? מה אתה יכול לעשות בכלי שני? ביצה, או מלחמה, כל מיני. אם אני עושה הרבה דוד, לא אני עושה דוד. אם יש לי דוד, שתי דודים, אני מעביר מדוד אחד לדוד שני, את המים ומתקלח איתו. זה דיני, זה דיני מקלחת, זה לא קשור לבישול. זה ביור. זה מצד מקלחת. רחיצה בשבת. מצד חמיץ, זה עוד דין בפני עצמו. בסדר, הסטניס, לא הסטניס, אני לא אכנס לזה עכשיו. אבל העיקרון בצורה פשוטה, אני אגב אישית, למרות שהעברתי ככה שיעורים על זה, נטייתי יותר להקל כיום. מה? יותר חזקה, אני קצת ישבתי על המדוכה עם נושא התחלכות, לדעתי מאוד אפשר להקל היום. שמחתי לראות שגם הרב אבינר הוא ככה מקל בשופי וכו'. נעשה את זה שיעור על רחיצה בחמים, בשבת, ביום טוב וכו'. יום טוב יש עוד צד להקל, כי זה המון יום טוב. בכלל לא צד להקל, במיוחד שזה יוצא יומיים מחוברים. כן, זה בלך מתקלח, מרב. תשמע, יש הלכה, אחרי זה מה אנחנו חייבים, כן? זה הולך ככה. בשביל החג, אתה מתקלח בשבת? בשביל החג שלנו. אני מסכים, קשה, להכין אוכל, לא הייתי. ואם זה שלושה ימים בקיץ, זה קשוח ככה, זה שבועות, וזה וכו', אלה שגרים בחו"ל. מי שמחמיד הוא רגיל. זה חבל על הזמן. אז רבותיי, אז אנחנו מסכמים מה למדנו היום. למדנו את דיני התמנה, ראינו שלכל דבר יש לו פתרון, כל דבר יש לו פטנט, ראינו שבסיר אין בעיה, דיברנו על כך שהתמנה זה רק בדבר שאינו מוסיף אבל בערב, שבת, רק על זה מותר. שאלנו האם הסמיכות זה מוסיף אבל או לא מוסיף אבל, ראינו שלפי פשט שולחן ערוך זה אסור, וגם התמנה במקצת, שולחן ערוך פוסק פעמיים שהתמנה במקצת היא אסורה. לכאורה איך כל עם ישראל עושה, נתנו שתי תירוצים בדבר. מה עם השתי תירוצים? ספק ספקה, יפה מאוד. מה ספק ספקה שלנו? התמנה במקצת זה נקרא. יפה, התמנה במקצת, כמו הרמ"א של הפסיקה האשכנזית, יפה, ו... שאתה מה עושה? יפה, אתה מתחיל פה לא בדבר שמוסיף אבן מחמת עצמו. נתנו טעם נוסף, מסלול עוקף. מרן, זה מרם, כן, כך מרן, תוסיף לו אמן, כן, זהו, גולה, קרוב, בייגה, בסדר, מרן, אז אתה מגיע למרם חביב, המנהג שהיה לפני כן, הביאו אותו גם יבי עומר, גם כף החיים, הסתפקנו באמת על הדבר הזה, על מה שהעיר תואר,
הסתפקנו האם לפי המערב חבין יהיה מותר גם בשבת עצמה, מכף החיים משמע יותר שכן, מערב עובדיה משמע יותר שלא. מכל מקום ברור שגם לפי שיטה זאת, המחמיר תבוא לברכה, לפחות תגיע לספק ספק, איזה ספק ספק, אל תעשה התמנה, לגמרי תעשה התמנה קצת. דיברנו על מגש של המיליון, אמרנו הלכה למעשה אפשר להקל בזה, דיברנו על שניצל ו... חלה, האם מותר או אסור? אז כל השאלה, מה מגמתך בעולמך? האם המגמה שלך היא לחמם, אז זה ודאי אסור לכולם? אם המגמה להתענך מותר, מה קורה אם זה חלקית? אז למדנו את הכלל שדבר שהוא במחלוקת הפוסקים, מותר מה? מותר בדיעבד, כן. אם הוא רוצה גם שזה יתחמם וגם לשמור על זה נקי, הוא רוצה את שניהם, הוא משניהם לא... מה עיקר המטרה? מה עיקר המטרה? אתה יודע, בן אדם צריך להיות שלם עם עצמו. מה עיקר המטרה? גם לשמוע על זה, גם לחמם. זה כל הדיון. מה עיקר המטרה? אתה יודע שחייב להיות אחד שיש לה מטרה, וכינחנו בשני דברים אחרונים. אחד לגבי התמנה מלאה בשבת, שלפי המשנה ברורה והלכות יוסף אפשר להחמיד אם זה דרך אגב, והחזון איש חלק הזה, וסיימנו בסיפור לגבי תרמוס, לגבי המים. תראו כמה הלכות האלה מצויות, ואנשים לצערנו הרב לא יודעים. מי שלא לומד הלכות שבת, אומר הגאון מווילנה, מובטח לו שהוא מחלל שבת, לא עלינו. שבת שלנו.